הערות שלי ביוטיוב, אני אבי. היום אני רוצה לדבר על איזשהו ירייה שהיא לא יריית אקדח אלא יריית ניילון או יריית פוליאסטר במקרה הזה, שזה פוליאסטר עם נייר כסף ממותח באמצע. זה המוצר שאנחנו מייצרים אותו אצלי בעבודה. אני הבאתי חתיכה בכדי לבדוק איך זה עובד בשטח. טרם יצא לי לעשות עם זה משהו בשטח, אבל הבאתי את זה וניסיתי את זה קצת בבית לראות אם זה מחמם, אם אפשר לעשות עם זה משהו. אז כן, בהחלט כן. המוצר הזה הוא מוצר מאוד חזק. הוא עשוי משלושה שכבות או שלוש שכבות. פוליאסטר, כמו שאמרתי, פוליאסטר ניילון מאוד מאוד חזק. באמצע יש ניילון ממותח, פלסטיק, פוליפרופילן, והחלק האחרון זה נייר כסף. שלושת המרכיבים האלה בסך הכל מהווים דבר מאוד מאוד חזק ומאוד מאוד יעיל. אני יכול להראות לכם כמה הוא חזק. לוקח חתיכה כזאת של כלום דבר, ככל שאני אנסה אני מפעיל המון כוח. אני אחפש חתיכה יותר גדולה, לא, אבל יש לי פה חתיכה גדולה יותר. זו חתיכה קצת יותר גדולה, יכול להראות לכם. היא מאוד מאוד חזקה. אפשר להראות לכם הדגמה. אני אקרא לבן שלי ללהיות, ואראה לכם הדגמה של כוח. אני קושר את זה, עושה קשירה. נפתח כן, אבל לא נקרא. עוד קשר חזק. בואו נראה לכם איך ליאוז נתלה על זה. שימו לב. עוד הפעם? בואו נעשה עוד הפעם, ליאוז, שתי ידיים. שימו לב. אז החתיכה הזאת מאוד חזקה, ליאוז שוקל בסביבות בסביבות ה-30 קילו. אז זה החתיכה הקטנה הזאת. נוציא פה יריעה, אתם יכולים לראות. זה גודל ירייה. ככה. היא אטומה למים. כבר ניסינו את זה. היא אטומה מאוד למים. אין לה אפשרות לחדור, אלא אם כן יש איזה נקב או לא יודע, מישהו חתך את זה, אז כן יהיה מים, אבל ככה היא לא יכולה להעביר מים. אפשר לעשות את הדבר הזה גם כשק נוזלי. בצורה כזו.
בואו להיות, בואו תעזור לי רגע. אז מפה. אפשר לעשות פה שק נוזלים. לשאת איתנו נוזלים במידה ואנחנו צריכים. אוקיי? ניתן להתכסות. הדבר הזה בהחלט לעטוף את עצמנו. כיסוי לגשם, גם כיסוי בצורת מחסה, או מחסה בתיק אפילו. מה שטוב בדבר הזה, יש יתרון גדול. לאחר שהשתמשתי איתו, אני יכול קצת ליישר אותו ולטפל אותו כמו שמיכה רגילה שבאתי איתה מהבית. להביא אותה לגודל כזה בערך ולהשתמש בה לטיול הבא או להשאיר אותה בתיק. אני נושא איתי חתיכות, עוד אחד כזה בתיק הטיולים שלי. יש לי גם כן אחד כזאתי. העניין לגבי הדבר הזה, יש לי מספר יריעות כאלה מוגבל מאוד. קודם כל אני את הדבר הזה לא יכול לשווק אותו ולתת אותו, אלא אני רוצה לתת אותו לחבר טוב שינסה אותו אצלו. לאחר שחבר הזה, או האיש היקר הזה, ששמו גיא סרוסי, הוא יקבל אחד כזה, או אולי יותר, כדי שיבדוק אותם ויראה אם הם שווים. לעניות דעתי, הדבר הזה הוא שווה, הוא רב פעמי, לא חד פעמי. כמו שאמרתי, האפשרויות איתו, א', בגלל שהוא חומר חזק וחומר עמיד למים, אז ניתן לעשות איתו מנסה למים, ניתן להתכסות איתו, אפשר לעשות איתו מחסה, וכמו שאתם רואים, החלק הזה הוא חלק כסוף ומבריק, שאני כבר בדקתי את זה בעבר על גבי מדורה. ניסיתי לחמם, הדלקתי מדורה והמדורה הקרינה על החלק המבריק, והחלק המבריק הקרין לכיוון האדמה. זה היה בצורה כזאת, הוא הקרין את זה לכיוון האדמה, בעצם מה שנתן לי חום. הדבר הזה הוא בעצם כרגע לא, נכון לעכשיו לא לשיווק, אין לי אותו, אבל אם אני אקבל הצעות, כל מיני שאנשים יבקשו, ידרשו כזה דבר, אני בהחלט יוכל להגיע לאיזשהו מקום אליי לעבודה ולבקש שייצרו לי כזה דבר, כמות מסוימת, על מנת שאני אוכל לשווק אותו לחבר'ה שאוהבים בושקראפט וטיולים. עדיין אני לא יודע מה העלויות של דבר כזה, אבל זה לא עלות שצריכה להיות יותר מדי גבוהה. להערכתי משהו בסביבות ה-15-20 שקל למטר, מטר וחצי. אני עדיין לא יודע, אבל זה הערכה גסה שלי.
שוב, מה שאמרתי, ירייה שהיא בעצם עשויה מפוליאסטר, מפוליפרופילן ומנייר כסף, שהם ביחד מהווים מוצר מאוד מאוד חזק שיכול לשמש אותנו ללינה, למחסה, למאגר מים, ומה שאתם עוד חושבים לכם, דבר שהוא רב פעמי ולא חד פעמי. כל אחד יכול לקחת את זה למחשבות שלו ולהרחיב עם זה את הידיעה שלו לכל דבר שהוא רוצה, אם זה לאיתות, אם זה למחסה, אם זה למים, אם זה... כל אחד לפי מה שהוא חושב. אז מי שיש לו הצעות או כל דבר אחר, אני אשמח לקבל תשובות. אז שיהיה לכם המשך יום נעים, שבת שלום בינתיים, וטיולים נעימים בגשם הקר. ואני מאוד מאוד מתנצל שאני מדבר איתכם מתוך הבית ולא בחוץ, כי אני אחרי משמרת לילה ואני מאוד עייף. אז שיהיה לכם שוב שבת שלום ולהתראות. ביי.